זה הולך ככה וזהו. אחת, שתיים, שלוש, או. תחזור רגע, תחזור סוף. למה? לא? מה פתאום? אחת, שתיים, שלוש, או. ועוד וסיבוב. רגע, אני אעשה, אבל זה כדי לפי הקוריאוגרפיה. אבל יכול להיות שפעם שעברו עשה את הצלשן. אחת, שתיים, שלוש, או. או ולפה. עוד פעם. אחת, שתיים, שלוש, או. Yes. Okay. לפי הרגל, הרגל פה, נכון? כן. הרגל פה. עולה. עולה, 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 קומוסטן. אומרת לו, שעקלי. שם יברך אתכם בנות. אסי, הצלחן רותם זה ממשיך לזמזם. אללה, זמזם אותו, אינשאללה. בוא נראה, זה מראה כמה שימוש. מחר.